אלן, כאן גדי, ואנחנו בחדשות היערות. גבר אינדונזי יצא בחודש שעבר למסע של 700 קילומטר מהבית שלו במזרח האי ג'אווה לעיר הבירה, ג'קרטה. כל יום הוא צועד בין 20 ל-30 קילומטר בצעידה לאחור, בעזרת מראה אחורית. הוא עושה את זה במטרה להעלות את המודעות להרס היערות במדינה שלו. הוא מסביר שהליכה לאחור מסמלת עבורו את הצורך לאותת לאנשים להרהר בעבר שלהם ומניין באו. התוכנית שלו היא להגיע לעיר הבירה עד אמצע החודש ולהיפגש עם הנשיא ולהציג בפניו את הבעיה. הבית שלי מאבד את כל העצים שלו, הוא הסביר לעיתונאים שראיינו אותו במהלך המסע. הבית של אותו בחור אינדונזי בשם מדי בסטוני, אב לארבעה בן 43, הוא גם הבית של החיות הכי מופלאות בעולם, כמו אורנגוטנים, טיגריסים, פילים וקרנפים. כמו הבית שלו, גם החיות בסכנת הכחדה. אז למה הורסים לו את הבית הקסום הזה? הכל בעבור סחורה שנקראת שמן דקלים. שמן צמחי שמשמש להמון המון מוצרים, החל מסבון רחצה ועד לשוקולדים. הסיפור של אותו בחור אינדונזי, זאת הבעיה של כולנו. בשנת 2018 נחרטו ברחבי העולם עצים בשטח של 248 אלף קילומטר רבוע, שזה אומר שבערך כל שלוש שניות כורתים בעולם שלנו שטח בגודל של מגרש כדורגל. מגרש כדורגל, כל שלוש שניות. הסיבה העיקרית להרס אותם יערות זה בעצם כסף, או בשמו המכובס, חקלאות תעשייתית. בעצם כורתים את העצים ומגדלים באופן תעשייתי פרות, סויה להאכיל את הפרות ואת הכבשים ואת הבקר שנשחטים, וגם את אותו שמן דקלים שהרס לחבר שלנו את הבית. מההרס יש מי שמרוויח, וזה לא אתם. אותנו רק מעודדים לצרוך עוד ועוד, ובלי חשבון. ככה למשל רק בישראל, מדינת הטבעונים, כן? עלתה צריכת הבקר בשנתיים האחרונות ב-40%. היום קיבלנו קריאת השכמה נוספת. נאמר לנו במפורש על ידי האום, ובשמו המלא הפאנל הבינתחומי לשינוי אקלים, IPCC, שעלינו לשנות בדחיפות את האופן בו אנחנו מייצרים מזון ולעבוד עם הטבע, במקום להרוס אותו. אנחנו במשבר אקלים, בשביל שלא נגיע למצב שהחיים שלנו ושל הילדים שלנו יהיו באמת בלתי נסבלים, פשוט חייבים להפסיק את כריתת היערות באופן מיידי. גם יער האמזונס נמצא בסכנה חמורה תחת שלטונו של הנשיא בולסונרו. בשבוע שעבר ראש סוכנות החלל הברזילאי דיווח על עלייה של פי שלוש בכריתת עצים באמזונס לעומת התקופה המקבילה בשנה שעברה. לפי נתוני המכון, בחודשיים האחרונים נכרתו 2,800 קילומטר רבוע ביער. ומה בולסונרו עשה? הדיח אותו מהתפקיד. באיזו עילה? סילף נתונים והוציא את דיבתה של ברזיל לרעה בעולם. נשמע מוכר, לא? ועכשיו להטרלת השבוע שגם התרחשה בדרום אמריקה. חקירה של גרינפיס חשפה את ממדי ההרס ביער הצ'אקו כתוצאה מייצוא בקר לאירופה וגם לישראל. האקטיביסטים של גרינפיס חשפו במהלך נאום של הנשיא שלטים שקוראים לעצור את ההרס על ידי החוות התעשייתיות. להרס הצ'אקו יש גם קשר אלינו. השבוע התחיל מאבק הדורש משופרסל להפסיק לשווק בשר בקר שגדל על חורבות היער השני בגודלו בדרום אמריקה, שהוא גם מערכת אקולוגית חיונית לכדור הארץ, ולהפסיק לתת יד לפגיעה בחיית הבר ולמשבר האקלים. החקירה חשפה שאחד מבעלי המניות המרכזיים של שופרסל, אדוארדו אלשטיין, הוא גם אחד מבעלי התאגיד החקלאי קרסוד, שמשחק תפקיד מרכזי בקריטה, בשריפה ובהריסה של שטחי יערות עצומים בכל דרום אמריקה לצורך גידול של בקר וסויה. מדובר בהרס שיטתי במשך 20 שנה בארגנטינה, בשטחי יער שגדולים פי 23 מתל אביב. אז מה אתם יכולים לעשות, אתם שואלים? קודם כל אתם יכולים לחתום על העצומה הדורשת משופרסל הפסקה מיידית של רכישת בשר בקר מחברת קרסוד, עד שהיא תאמץ מדיניות של אפס כריתת יערות. ורבק, פחות סטייקים, יותר מג'דרה.